שלום, שגית גלמן, חלומות בחינוך. מי שמכירה את הקבצים שלי, הם נולדים בעצם מתוך צורך של התלמידים הפרטיים שלי, או התלמידים בבית הספר, והגיעה לילדה, לא מעט ילדים, שצריכים בעצם לתרגל ברמת המילה, הם לא מסוגלים כרגע ליותר מזה. הכנתי לי קובץ עם מילים, לפי תנועות, לכל תנועה הכנתי בעצם שתי אופציות, קמץ פתח, חיריק, חולם, וכך יש לכל התנועות, ובעצם אנחנו מתרגלים. אני אתן לכם דוגמה מהסטי השבוע עם הילדה המתוקה שהגיעה אליי. היא קראה מילה נעמה, מרכרה אותה. שימו לב שהדף בשחור לבן, אז אין לי פה שום שיקולי הדפסה בצבע, אני לא חוסכת במקרה הזה, זה דף עבודה לכל דבר. ואז אני קראתי חשמל, ואחרי זה היא קראה, וכך תרגלנו קריאה בעצם. מדי פעם אמרתי לה מעולה. עכשיו אני מסתירה את המילה, את רצה ללוח וכותבת אותה מתוך שמיעה. היא אמרה לי אני לא יכולה. אמרתי לה את יכולה. רצה ללוח וכתבנו את המילה נעמה. פירקנו בעצם והילדה כתבה. משימה נוספת שאפשר לעשות עם הילדים זה להחליט שבכל שורה אני בוחרת לה מילה והיא בוחרת לי מילה. בדרך כלל הילדים בוחרים לי את המילים הארוכות והקשות, ואז היא אומרת לי את קוראת את המילה הזאת, היא מסמנת לי. אז אני קוראת את המילה שמרה, ואז באותה שורה אני מסמנת לה, אני אהיה נחמדה אלייך ואני אתן לך מילה קלה, והיא תקרא את המילה חסה, אז זה עוד דרך לתרגל קריאה. הכנתי גם אופציה למי שרוצה בדיוק את אותו קובץ עם רווח בין מילים, כי יש ילדים שדף כזה כשהם רואים אותו, איבדנו אותם, זה כבר עמוס להם. יש פה רווח, אפשר לגזור בעצם. אוקיי, אני שמה את שאר הקובץ בצד, אנחנו מתרגלים בדיוק אותו דבר. על דף שהוא הרבה פחות מאיים לילדים מתקשים, אפשר לסמן כל מילה שקראנו, לתרגל כתיבה על לוח מחיק, ובסוף כמובן עם מקל הקסמים לאסוף. זהו, ערכה שהיא מאוד אהובה עליי, פשוטה ונכונה לתלמידים שלי, תרגול מילים לפי תנועות, תהנו.